הטרוריסטים לא מחכים לסיבה מיוחדת, ואנחנו לא צריכים לתת להם את הטריגרים. כשהם יכולים הם עושים, והם רוצים לעשות כל הזמן, וכל הזמן יש ניסיונות לפיגועים, אז אי אפשר לאיים עלינו. ההיגיון שלהם הוא קיים, אבל הוא עובד אחרת משלנו. גם כשאנחנו מחסלים מנהרה התקפית שחודרת לשטחנו וחוצה את הגבול ומוחק את הגבול בין עזה לישראל, אז הג'יהאד האיסלאמי אומר שהוא יתנקם, אוי אוי אוי, כי זה ההיגיון שלהם. הם חוצים לגבול שלנו והם יתנקמו. אז אני חושב שלא צריך לתת להם להפחיד אותנו. יכול להיות שיהיו התפרעויות. תראה, הם ברמדאן מבטיחים אינתיפאדות. לא תמיד יש את האפשרות הזאת להניע אינתיפאדה. יש הרבה אנשים שיודעים מה המחירה של האינתיפאדה. המחירה של האינתיפאדה הוא כבד מאוד. האינתיפאדה יכולה להיות, תמיד כדור אש יכול להתחיל וכדור שלג, והדברים מתגלגלים, לא כמו שהם רוצים, אבל המחיר שהם ישלמו הוא יהיה אדיר, כי הסבלנות של העולם פגה למראות האלה. אני אומרת שהתמונות האלה של ירי ושל רצח ושל עריפת ראשים ושל מחבלים מתאבדים, כל הסטארט-אפ הפלסטיני הזה שהוא היחיד, הוא של טרור, הוא טק למקומות אחרים בעולם, ולכן הם הפכו להיות בעיה שולית. ואנשים לא מוכנים כבר לראות אותם כחריגים. מבחינתם, אותו אחד שמנסה לרצוח את תרזה מיי מדאש, ואותו פלסטיני נראים אותו דבר. ובאמת אותו דבר, זו אותה אידיאולוגיה. יונקים אותם מקורות. נודי, אני רואה את זה גם בהתייחסות של פרלמנטרים מאירופה. ואני מקדמת גם חוק עכשיו של למשל כל מי שפוגע באינטרס של יחסי החוץ של ישראל או באינטרסים של ישראל גם יענש, כי אנחנו רואים כאן אזרחים, יש כאן הסתה מטורפת של חברי כנסת שמסיתים את האזרחים. אני רואה את אבו ערר למשל, חבר הכנסת אבו ערר, שמסית את האזרחים הבדואים. אני לא שמעתי שום התנצלות מחברי הכנסת מהרשימה המשותפת על רצח החייל סמל רון קוקיה. שום דבר, כלום. זה נראה להם הגיוני שאנשים הולכים ושוחטים חייל באמצע ערד. הם רק מקבלים ומקבלים ומקבלים, ואני לא רואה שיש איזשהו רצון ממנהיגיה או מפרנסי העיר מה שנקרא, או מנהיגי הציבור שם, לקחת אחריות. הוא שייך לתנועה האסלאמית, האידיאולוגיה שלו היא אידיאולוגיה ג'יהאדיסטית, ואנחנו מממנים אותו ואת הטירוף הזה של המשפחה מרובת הנשים שלו.